אז היום נדבר על איך להעריך את עצמך, והתחושה של אנשים שהערך שלהם תלוי בדברים חיצוניים. כלומר, אם את מצליחה בעבודה, אם את יפה, אם את גבוהה, אם את צעה, אם את פה, אם את שם, זה בונה ערך. לא, הערך הוא משהו פנימי, שלכל אדם יש ערך, גם אם הוא הומלס, גם אם הוא לא עובד, גם אם הוא לא ביופי הקלאסי, שאנחנו לא יודעים בכלל מה זה, הערך הוא ערך פנימי, הוא לא קשור לשום דבר חיצוני, הערך שלך הוא לא קשור לכמה לייקים אתה מקבל, יש לך ערך בכל מקרה, לך יש ערך בכל מקרה, וכך צריך להתנהג. אז איך אנחנו בוחנים את הדבר הזה? אז אנחנו נדבר היום. אני שר נונומטר לדייטים ולזוגיות, עוזר לנשים לחזור לציר הכוח, אם אתם אוהבות את הסרטונים תעשו לייק, תעשו שר, ותעשו מנוי ביוטיוב כדי שתקבלו סרטון כל יום. אז בואו נדבר רגע על ערך עצמי. תראי, את יש לך מכוניות רוצה למכור, את הולך לסוחר מכוניות משומשות, או שמה מודעה ומישהו בא. הוא מתחיל להגיד לך, תראה, האוטו הזה, יש לו פה קטם, פה שריטה, המושב לא משהו, זה מלוכלך, אמר, רק קצת שבורה, מתחיל לנסות להוריד לך בערך. יש גם גברים כאלה. תראי, את לא רואה כזאת יפה, מי אוהב אותך כמוני, לא תמצא אחד כמוני, חסר לך פה, הצד שמנה פה, הצד זה פה, הצד זה כאן, הצד זה כאן. זה בדיוק מה שהוא עושה, למה הוא עושה את זה סוחר המכוניות? כי הוא רוצה להוריד בערך של המכונית. הוא רוצה לשלם פחות, רוצה להוריד בערך של המכונית. אם את אומרת לו, אבל אני לא יודעת מה הערך ומשלמת לו, הוא רץ שמח כל הדרך לבנק. אבל את צריכה לדעת את הערך שלך, כמו שצריכה לדעת ולברר מה הערך של המכונית שלך ולא להיות מוכנה. אתה לא רוצה לשלם, את שלם. את תקבלי את זה. יש לך ערך בכל מקרה. בואי נסתכל על זה אחרת. את הולכת לרעיון עבודה, ואת יודעת שאת שווה, ויש לך עוד 4 עבודות שמחכים לך. אז את לא רק שעונה לשאלות, שואלת אותם שאלות, סליחה, כמה מקבלים פה? איזה תנאים יש פה? מה האופציות שמקבלים פה? בלי אופציות, ואז את אומרת, סליחה, המשכורת שלא מתאימה, אני רוצה לקבל פי 2. את לא מתביישת להגיד למה, כי את מעריכה את עצמך. ואם אומרים לא מתאים, אז לא מתאים, תחשבו על זה, אני הולכת, יש לי עוד 4 הצעות. זה התנהגות שלך עצמי, ככה את רוצה להתנהג. ככה את רוצה להתנהג מול בחורים, כמה שהוא נראה מהמם. אז מה אם הוא מהמם? יש 1,000 בחורים שם, להתראות שלום, יש לי ערך עצמי. אני, יש לי סטנדרטים ואני עומדת בסטנדרטים שלי. אם אני רוצה לתת לכם עוד דוגמה, תראי, בואו נחזור לדוגמה של המכונית. נניח שיש לך מכונית ואת שומר, והיא מכונית מאוד מלוכלכת, ואני ראיתי כאלה, כוסות במכונית, כל מיני שטויות, דברים זרוקים, זבל במכונית, מאפרה, עם מלא סיגר. ברור שבן אדם יבוא, הוא בא עם המבורגר, מסתכל על המכונית שלך, נכנס, אוכל באוטו. אתה לא מופ... הוא לא מרגיש בעיה לאכול לך באוטו, כי האוטו מלא מתונף. הוא לא מרגיש בעיה לזרוק דברים באוטו, כולנו כאלה, זה אנושי. כשאתה מגיע למקום מלוכלך, אתה מתנהג מלוכלך. כשאתה מגיע למקום נקי, אתה מתנהג נקי. אם את שמרי את האוטו שלך נקי ללא רבב, הוא לא יעיז לך לחשוב להיכנס עם המבורגר לאוטו. הוא לא יעיז. הוא לא יעיז. הוא לא יעיז לזרוק משהו באוטו, הוא לא יעיז להשם באוטו, הוא בכלל לא יעלה את השאלה. אבל אם הוא יעלה את השאלה, תגיד לו, סליחה, זה האוטו שלי פה לא מעשנים, פה לא אוכלים, פה לא כלום, סליחה, תגמור לאכול בחוץ. זה קוראים סטנדרטים. כלומר, אם את תתייחסי לעצמך בכבוד ובהערכה, אחרים תעשו לך בכבוד והערכה. הסיבה היא לא שהם עושים משהו. את קובעת את הסטנדרטים, את מתייחסת לעצמך לא בכבוד ולא בהערכה, ולכן גם הם מתייחסים ככה. כשאת מתחננת לבחורים, כשאת מרצה בחון, שאת מאפשרת להם, מתנהג לך לא יפה, מתנהג לך לא יפה. זה רק תלוי למה שאת מאפשרת. לא תאפשרי להם, הם יתנהגו לך יפה מאוד. לכן ערך עצמי זה מה אתה מאפשר. אל תאפשר. קודם כל, תנהגי לעצמך בכבוד, זה יותר חשוב מכל בחור. כשאת תנהגי לעצמך באהבה ובכבוד, גם הם יתנהגו לך באהבה ובכבוד, ויגיעו בחורים שמתנהגים באהבה ובכבוד. כי אלה שלא, תוטעו, יעפנו אותם, שחררנו אותם, למה? כי יש לנו סטנדרטים, הם לא עמדו בסטנדרטים, זה הכל. אנחנו פחדים שאם נעמיד סטנדרטים, הם יברחו לנו, זאת תמיד הבעיה. אם אני לא אתחזיק את היחסים, הם יברחו. אבל זה לא עובד ככה, כשאת באה ויש עבודה בגוגל, ויש אפליקציה שצריך למלות, והיא 4 דפים, יש אנשים שאין להם כוח למלא את האפליקציה, ולא ממלאים, לא ממלאים את הבקשה. הגוגל לא רוצים אותם, נכון? בכוונה יש אפליקציה ארוכה, לא רוצ... גם אנחנו לא רוצות בחורים שלא רוצים להתאמץ. לא רוצות אותם, מי שלא מוכן להתאמץ, מי שלא רוצה, מי שלא מוכן לעמוד בסטנדרטים שלי. תודה רבה. איך אמרה לי עכשיו? אבל הוא לא רוצה, הוא רוצה לפגש בבית שלו, הוא רוצה... מה אני אגיד לו עכשיו בפאב? הוא אמר לי, אני לא אוהב מקומות סגורים, אני לא אוהב פאב... סליחה? זה הסטנדרטים שלי, פעם ראשונה תבוא, תיקח אותי לפאב.
לא מתאים לך, סיננת אותה, סיננת את עצמך, חמוד, כמה שאתה מוצלח, סיננת את עצמך. אז זה אותו דבר. מי שלא בא למלא את האפליקציה הארוכה לעבודה אצלנו, שלא יעבוד אצלנו, אנחנו לא רוצים אותו. זה ערך עצמי. מי שלא רוצה להתאמץ, זה התכונה הראשונה שפוסלת אותו. לא כל התכונות האחרות, הוא לא מספיק זה, הוא לא מספיק זה. זה שהוא לא מספיק רוצה, על זה אנחנו פוסלים בחברת גוגל. על זה שאתה לא מספיק רוצה. שלום ולהתראות. אז ערך עצמי, זה משהו פנימי. ואם אין לנו אותו, בשביל שיהיה לנו אותו, אנחנו צריכים להתנהג כאילו יש לנו אותו. וזה שאנחנו מתנהגים כאילו יש לנו, אנחנו בונים ערך עצמי. כשאתה מתנהג כמו בעל ערך עצמי, אתה נהיה בעל ערך עצמי. לא ביום הראשון, לא ביום השני, אבל זה קורה. כל פעולה קטנה, והיא לא פעולה נעימה, כי זה תמיד בניגוד לדובדבן שאנחנו רוצים. לאט לאט זה בונה ערך עצמי. אז אני מקווה שמשהו הבנתם, וכן, יהיו כאלה שלא, זה מה שרציתי לראות עכשיו, יהיו כאלה שלא יאהבו אותך, כן? תמיד יהיו כאלה שלא ירצו אותנו ולא יאהבו אותנו, ואנחנו לא יכולים לרצות את כולם ולא כולם, וזה בסדר גמור. מישהו עם ערך עצמי מוכן שלא יאהבו אותו. אתה לא אוהב אותי, כל בסדר. אתה לא אוהב עליי, כל בסדר. מה לעשות, אתה חמוד? יהיה חמוד במקום אחר. אני מעריכה את עצמי, ומעריכה את עצמי זה אני מתנהגת לעצמי יפה, זה הכל. אז אם אתם רוצות עזרה בזה, דברו איתי, נעשה כמה פגישות, נעבוד על הערך העצמי שלכם, אפשר לעשות שינוי מאוד מאוד גדול, גם הקורס שלי מאוד עוזר, וגם הקבוצה שלי מעלנות לו 24/7, כל הלינקים כאן, שיהיה לכם יום מקסים.